לכולם, אני אלבירה ארסנטי ואומנית דיגיטלית, והיום אנחנו ביחד נצייר שיער של נועה קירל מהתמונה הזו. אנחנו מציירים באייפד באפליקציה פרוקריאט. מעניין? אז בואו נתחיל. זו התמונה שאנחנו בחרנו, ודבר ראשון שאנחנו מתחילים בו זה אנחנו מוסיפים שכבה חדשה לשיער, ואני בוחרת צבע ישר מה... תמונה, אני מחפשת משהו באמצע שלא יהיה יותר מדי כהה ולא יותר מדי בהיר, משהו כזה. ואנחנו לוקחים מכחול air brushing hard air brush ואנחנו מתחילים למלות את האזור של השיער. תראו האזורים שאנחנו רואים שהם לא כהים מדי כמו התחלה של השיער, אז אנחנו עושים את זה לא כהים, עדין. וגם צד השני. השיער שנופל לה מקדימה אנחנו לא נעשה עכשיו, כי אנחנו נשתמש במכחולים של השיער כדי לעשות את זה יותר אמיתי. וכאן אנחנו ממלאים את הצמה. אנחנו ממלאים. כאן באזור הפנים בזהירות, לא לעלות על האזור הפנים ואוזן, כי השכבה הזאת מעל השכבה של האור, וזה בסדר, אנחנו צריכים שזה יהיה ככה. יכלנו לשים את השכבה מתחת לשכבה של האור, אבל בגלל שאחר כך העצמה נופלת על הכתף שלה, אנחנו צריכים שזה יהיה מעל האור. יופי, מילינו את הצבע ואנחנו נועלים את השכבה. אנחנו לוקחים מכחול soft air brush ולוקחים צבע יותר ומתחילים לעבוד עם הצל, לעשות עומק לשיער. אנחנו רואים שמלמעלה דווקא זה כמעט הכל שחור, אז אנחנו במילא נצטרך לעשות את זה יותר שחור, אבל בואו נתחיל ככה שיהיה לנו ברור איך זה נראה. והכי חשוב זה עכשיו צמה, כי דווקא יש פה צבע כזה. מסתכלים איפה נופל צל. וכאן אזור ממש כהה, אז אנחנו עושים אותו כמובן יותר כהה. לוקחים עוד יותר כהה, כמעט שחור כזה, ובואו נעשה את השיער הזה כמו שצריך.
אנחנו יכולים כבר לעשות דמות של השיער עם המכחול הזה אפילו. תראו איך זה נראה כבר. ממש יפה. כאן גם אפשר כבר לעשות קצת כיוון של השיער, כדי שיהיה לנו יותר קל. ועכשיו אנחנו לוקחים, בואו נתחיל משיער 4. כל המכחולים האלה קיבלו בנות שהלכו לקורס שלי בחינם, מתנה ממני. זה מכחולים שלעבוד איתם הרבה יותר קל וכיף כמובן. אפילו אפשר כבר להוריד את הנעילה כדי לעשות את השיער הזה כמו שהוא באמת גודל. וכאן הייתי ממליצה קצת למשוך את זה עם האצבע, שזה לא יהיה ככה חד. ועכשיו צד שני. אפשר גם לעבוד קצת עם האצבע כאן עם השיער, כדי לעשות גם את זה יותר כזה אמיתי, שזה יהיה נראה ממש כמו שיער. בואו נראה איך זה נראה. כן, משהו כזה, כאילו אתם לוקחים את השיער לשני כיוונים, משיער לפה וגם מהאור לפה. מה זה עושה? זה מכניס את הצבע של האור לשיער ועושה את הדמות גם צד שני. בואו נעשה ככה, כי זה נראה ממש טוב, יותר אמיתי מסתם מכחול של שיער. באצבע אני משתמשת במכחול water color, זה מפיינטינג, זה מכחולים סטנדרטיים של הפרוקריאייט, אפליקציה שאנחנו מציירים בה. טוב, תראו כאן השיער כבר הולך קצת כזה למעלה, לא למטה, אז תשימו לב. תמיד תעצרו דקה, תראו איך זה יוצא, האם אתם אוהבים מה שיוצא. אם לא, אז אפשר תמיד להחזיר ולהתחיל מההתחלה. זה מה שטוב בציורים הדיגיטליים, יש לך פה אפשרות לטעות.
עם האצבע גם אפשר לעבור כאן, שגם האזור הזה יהיה יותר עדין ופחות חד. יופי, עכשיו בואו נחזור לשיער. אנחנו לוקחים, בואו ננסה שתיים, נראה מה, איך זה הולך כאן. אפשר להוסיף עוד קצת צבע יותר כהה. ובואו נוסיף כבר את השיער מקדימה. אנחנו ניקח את הצבע שהשתמשנו בו מקודם. אוי, זה מכחול טוב, מספר 2. ממש כמו שיער אמיתי. עכשיו מה? אנחנו עוד פעם ננעל, כי אנחנו צריכים לעבוד עם הפוני שלה. ניקח צבע ממש כזה בז' וניקח מכל air brushing. מה אנחנו צריכים עכשיו לעשות? השיער הזה נראה ממש כמו בלונדיני, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. וכמובן אפשר להוסיף גם פה, כי אני רואה שגם פה זה קצת כזה, זה משחק של האור סך הכל, כן? אבל זה חשוב להוסיף. כאן יהיו גם שיער כזה ממש כמו בלונדיני. על זה, על הכתמים האלה שאני עכשיו מסמנת, בהמשך אנחנו נעשה סיעת אור של השיער שלה. עכשיו אנחנו פשוט מסמנים את זה, שיהיה לנו יותר ברור. וגם פה אפשר להוסיף. מעולה. ואני את האמת הייתי גם עושה יותר כ...
בעצם אני כבר התחלתי לצייר כבר משהו אחר לגמרי. קשה לי לעצור, אז כנראה זה מה שאתם צריכים לראות. מה שעשיתי בעצם, עכשיו קצת עבדתי עם הצל כדי לעשות את הציור יותר כהה. עכשיו שקיבלתי שיער, הוספתי שיער לתמונה, ואני ראיתי פתאום שציור שלי יותר מדי בהיר. יופי. עכשיו נחזור לשיער. בואו נחזור לשיער וניקח מכל Hair Brilliance, זה שיער של האור, וניקח צבע בש שהיה לנו אפילו אפשר יותר, נראה לי אנחנו צריכים קצת יותר ככה טיפה ג'ינג'י, ואנחנו נוסיף אותו כאן בצמה שלנו. הלו, לצמה אנחנו עוד לא מתחילים עם עשייה, אנחנו פה בינתיים עם עשייה, אז בואו ניקח ככה. לא ידעתי למה הוא נראה כמו ירוק. אני לא אוהבת את זה, אז בואו ניקח יותר כזה זהב. מה שאני עושה עכשיו זה אני מוסיפה את הבליקים האלה של האור על השערות הקטנות האלה. אנחנו מוסיפים ואז אפשר לעשות גם שיעת אור כאן. שיהיה לנו יותר כזה זוהר. ועכשיו אפשר לקחת ממש צבע לבן ולהוסיף ממש כמה פסים כאלו לבנים.
טוב, עכשיו אנחנו נחזור למכל שיער 3, ניקח כזה כאב ונתחיל לעשות את העצמה שלנו יותר אמיתית, כי היא לא יכולה להיות כזאת ברורה לגמרי, חייב להיות איזה שערות שבולטות לנו. ניקח עוד יותר נעבור גם בפנים. אל תפקדו אם קצת עליתם על האוזן, אנחנו צריכים עכשיו, הכי חשוב זה לעשות דמות של השיער, כן? אחר כך את כל זה אפשר למחוק בקלות. טוב, עוד יותר כאב וקצת באזורים הקיים נוסיף ממש שיערות שחורות כאלה. ואם אתם מרגישים שבא לכם להוסיף עוד אפילו צל, אז אני ממליצה לכם לעשות את זה, כי אם אתם מרגישים את זה, זה מה שצריך לעשות. ואני בדיוק את זה הרגשתי. אבל זה כבר ממש שחור, אז בזהירות. אבל אתם תראו איך זה עכשיו ישפיע על הציור. ממש כאן, כאילו. אפשר פה. תראו איזה יופי, איך אפשר לעצור לצייר, אני לא יודעת. אני לא יודעת, אפשר אבל אי אפשר, כי זה ממש כיף, תמיד יש מה להוסיף, תמיד יש משהו שבא לך לשנות קצת. יופי, ועכשיו בואו ניקח את המכחול של העשיית אור של השיער, Hair Brilliance, וניקח צבע הג'ינג'י הזה שבחרתי, וכאן אנחנו רואים שנופל האור על השיער, ואנחנו פשוט נוסיף את זה לכאן. כשאתם רואים שזה עדין, אז תעשו את זה עדין, ואיפה שזה יותר בולט, אז עושים יותר בולט. ועכשיו עם אצבע אפשר למשוך את זה, שזה לא יהיה ככה נראה כאילו זה לא מפה.
מושכים לשני כיוונים, אם צריך להוסיף קצת חום אז אתם מושכים מהחום, ואם צריך למשוך את הסיעה אז אתם מושכים אותה. הבנתם איך זה עובד? זה ממש קל שאתם יודעים מה צריך בדיוק לעשות. כאילו עכשיו אתם ממש עובדים על הצורה של השיער סופי. בקורס אני מלמדת את הבנות לצייר את כל זה בשכבות השונות חדשות, כי להתחלה זה הכי טוב. אם אתם פתאום תצטרכו למחוק משהו אז אתם תוכלו לעשות את זה בקלות. עכשיו אם אני אצטרך סתם דוגמה למחוק משהו, אז אני מתחילה למחוק וזה מוחק לי את כל השכבה, ואם אתם עושים בשכבות שונות אז זה מוחק לכם רק את השכבה של סיעת עור או צל, תלוי איזה שכבה אתם עובדים. אבל זה ממש חכם. יופי, ועכשיו אני הייתי מוסיפה עוד טיפה צל. אני אסביר למה, בגלל שאנחנו עשינו את הסיעת אור וזה קצת כזה בולט לי מדי ולא רואים את הצל שצריך לראות. כי אני ניקח את זה יותר אמיתי. כן, וואי זה יפה זה. מזמן לא ציירתי צומות, אני אגיד לכם את האמת, אבל זה ממש יפה. וכאן בכלל האזור הזה הוא אמור להיות עוד יותר כהה. ואפשר גם להוסיף קצת כמה פסים כאלה ממש שחורים. וגם הייתי מוסיפה כמה שערות כאלה לבנות, כי אנחנו רואים שיש את זה בתמונה, אנחנו פשוט צריכים לשים על זה לב ולהוסיף את זה גם בציור שלנו, ואז הצמה שלנו נראית עוד יותר אמיתית. וגם איפה שאנחנו רואים סיעת אור ממש ממש חזק, גם אפשר להוסיף. לא יודעת למה זה עושה לי כזה צבע מכוער. בואו נוסיף שכבה. אולי לפעמים שמשתמשים במכחולים של האור וסיעת אור
אם אתם לא מוסיפים שכבה חדשה, זה יכול לעשות את זה לא צבע לבן באמת. כן, הנה, זה מה שקרה לי. עכשיו אני מוסיפה באמת לבן. וגם עם האצבע כמובן מושכים קצת. זהו, השיער שלנו מוכן. עכשיו מה שצריך לעשות זה לחזור לסקיצ'ה ולמחוק כאן את הפסים של סקיצ'ה כדי שזה לא יפריע לנו. זה הכל. אם אתם אהבתם, תרשמו את זה בתגובות, תעקבו אחריי, יהיה עוד יותר סרטונים, וכמובן, אני אסיים את הציור, נשאר לי פה עוד חולצה ורקע. תודה שראיתם את הסרטון הזה עד הסוף, אני מקווה שנהניתם כמוני, ואם אתם רוצים יותר סרטונים כאלו, אז תרשמו את זה בתגובות, יהיה לי מאוד נעים. אוהבת אתכם, נתראה אחר כך, ביי!